אהלן חברים, אחרי כמה מבחנים אחרונים שעשינו לדגמים חשמליים ופלאגין הייבריד, הגיע הזמן להיפרד מהשקע וטקע ולקחת את סיאט הטקע. אז עוד לפני שנתחיל לדבר על הדגם החדש, רק נזכיר שסיאט הטקע הושקע בארץ בדיוק לפני 4 שנים, מדובר היה ברכב הפנאי הראשון בתולדות סיאט. קרוב ל-5,000 עותקים נמכרו עד כה בארץ, וקצת יותר מ-300,000 בכל העולם. עכשיו יש לנו מתיחת פנים של אמצע החיים, שמבטיחה לקחת את כל מה שהיה טוב בהטקה ולנסות לשפר אותו מול שלל המתחרים החדשים. אז בואו נראה מה יש לדגם הזה לחדש. עיקר השינויים במתיחת הפנים נוגע לעדכון המראה החיצוני, שבעיקר אנחנו נפגוש את זה בחזית של הרכב. יש לנו גריל בעיצוב חדש, יש לנו בגוש קדמי שעיצבו אותו גם כן עם עיצוב דינמי קצת יותר ספורטיבי. גם הפנסים הקדמיים הפכו להיות בטכנולוגיה של פול לד, זה מגיע כסטנדרט כבר מרמת הגימור הבסיסית, אפילו עם מאותתי לד. הרכב משווק היום בארץ בשלוש רמות גימור, רמת הגימור סטייל הבסיסית, שזה הדגם שנבחן כאן. מעליה יש רמת גימור חדשה XP, שזה קיצור של אקספיריאנס, שכוללת גם גג שמש זכוכית, גג פנורמי ופתיחה חשמלית לדלת המטען, חישוקי גלגלים 18 אינץ' במקום 17 אינץ' בדגם הזה. ובקצה אנחנו נפגוש גם את גרסת ה-FR, שהיא כוללת חבילת עיצוב פנימית וחיצונית ספורטיבית. כמו בסיאט, על הצבע השחור הזה אתם תשלמו 2,500 שקלים נוספים. המחיר של הרכב הוא תמיד מתייחס לצבע לבן וכל צבע אחר בתוספת של כסף. לא ברור לנו למה הם עדיין בקטע הזה של חיוב על צבע מטלי, אבל ככה הם עובדים בארץ. קיפול מרות חשמלי, מאותתי לד, סטנדרט בכל רמות הגימור. כנ"ל גם מסילות הגג ושמשות האחוריות המושחרות. העיצוב של הג'אנטים אגב הוא טיפ-טיפה שונה ממה שהיה לנו בגרסת הסטייל הקודמת. בשאר הגרסאות, כמו שאמרנו, ב-XP 18 אינץ' וב-FR זה אפילו מגיע ל-19 אינץ'. מאחור יש לנו פנסים אחוריים בטכנולוגיה של לד, אבל המאותתים הם רגילים. פגוש אחורי חדש עם צמד יציאות דמוי מפלט, זה לא באמת אמיתי. חיישני רוורס כסטנדרט, ויש לנו פה גם את השם הטקה שהוא עבר לפונט חדש, נראה קצת יותר מגניב. כשמגיעים לנפח תא המטען 510 ליטר, מדובר בתא המטען מכובד מאוד, ועדיין יש לנו פה גם גלגל רזרבי מוקטן, שלא תתלוננו שאם אתם נתקעים פתאום עם פאנצ'ר בלי גלגל. מתיישבים בתוך תא הנוסעים של הטקה המחודשת, אין פה שינויים גדולים מול הדגם היוצא, וצריך גם להודות, גם שהגיע הדור הראשון של הטקה, גם אז תא הנוסעים לא היה איזה משהו מלהיב במיוחד, יותר העתק של הלאון הקודמת בשינויים קלים, אבל האווירה היא בסך הכל נחמדה. את עיקר השינויים אנחנו נמצא בדיפונים חדשים לדלתות עם בד, שזה פריט שחוזר לאט לאט, אנחנו רואים את זה יותר ויותר בדגמים חדשים, שזה נחמד בין כל התחושה הפלסטיקית, קצת בד, אווירה חמימה יותר, גם המושבים קיבלו פה איזה ריפודים בעיצוב חדש. יש לנו הגה בעיצוב חדש, הוא מאוד מאוד לטעמנו, הגה גם כתום עם ציפוי אור, ועם השליטה גם של בקרת השיוט, היא עברה להיות על ההגה ולא בכל מיני ידיות מאחור. במקרה הזה של גרסת הסטייל, לוח השעונים הוא רגיל, עם לוח קטן דיגיטלי בפנים, ששולט לנו על כל מיני נתונים של מחשב הדרך. בגרסאות החל מה-XP הבאה מקבלים גם לוח שעונים דיגיטלי עם גרפיקה חדשה. מערכת מולטימדיה חדשה, 8.2 אינץ' בגרסת הסטייל או 9.2 אינץ' בגרסאות הבכירות יותר. מערכת כוללת גם את הפול-לינק של סיאט, שזה אומר חיבור של אנדרואיד אוטו ואפל קארפליי, מאפשר לכם לריץ ווייז ואפליקציות נוספות. גישה מהירה יש לנו פה גם לטלפון ו... למדיה, מסך ראשי, כמו שאנחנו אוהבים תמיד, הווליום הוא ווליום בכפתור מכני ולא בטאץ', גישה להגדרות, מיקוד הכל, איזון מדעך. אני רוצה להגיד לכם את האמת, חיפשתי אפילו פירוש של זה במילון, לא מצאתי דבר כזה. הדבר היחיד שמצאתי, 10 יחידות של איזון מדעך באלי אקספרס, כנראה שזה איזה משהו שקשור לשמה, אבל לא בטוח שלמדתי מילה, אבל אולי שכן. מעבר לכך, בקרת אקלים דיגיטלית, כפולת אזורים כסטנדרט עם פתחי מיזוג אחוריים,
יש לנו פה משטח לשים בו את הטלפון, אין פה טעינה אלחוטית, יש לנו התנאה בכפתור כסטנדרט, לא קילס מלא, רק התנאה בכפתור, קילס מרמת גימור אחת מעל. עוד מקור קטן לשלט, בלם יד חשמלי עם פונקציה של אוטו הולד, משענת יד מרכזית שמחביאה מתחת מחזיקי כוסות. זה לא הכי נוח, האמת אני מעדיף את המחזיקי כוסות יותר קדימה, מאשר שזה עם היד, להתחיל להוזיז את זה אחורה ולשלוף את הקפה תוך כדי נסיעה. לא הכי נוח. מתחת יש לנו דווקא תא אחסון גדול, גם התא כפפות הוא גדול יחסית, ועוד יש לנו פה שני מדפים מיוחדים לאחסון. חיישני אורות וגשם כסטנדרט, קיפול מראות חשמלי כסטנדרט, כמו שאמרנו. בשורה התחתונה, ביחס לגרסת בסיס, מדובר ברכב שמובזר לא רע בכלל, וגם יש לנו פה בדגם המחודש את המראה האמצעית הזאת שהיא בלי מסגרת. זה פריט שאופנתי דווקא בשוק היוקרה יותר, ולא בשוק של מכוניות עממיות, וזה נראה מצוין גם המציאות. בסעיף הבטיחות, יש לנו התרעת שמירת מרחק עם בלימה אוטונומית, התרעת סטייה מנתיב עם תיקון אקטיבי של ההגה, בקרת שיעיות אדפטיבית ושבע קריות אוויר. דבר אחד שמרגיז, שמשלבים לרוורס, אין מצלמת רוורס. פה זה תוספת שבתשלום. החל מרמת הגימור האמצעית, תקבלו מצלמה. אני לא מבין למה תמיד חוסכים עלינו בפריטים כאלה זולים, ומה היה רע אם היו נותנים לנו את המצלמת רוורס כסטנדרט. הספסל האחורי עם בסיס גלגלים של 262 סנטימטר, שאולי נחשב היום קצת לקצר בקטגוריה, הודות לתכנון נכון ושל המרכב. המרווח פה הוא די מצוין, שני מבוגרים בכיף ישבו פה, שלושה ילן קצת יותר צפוף. בנוסף תמצאו פה כסטנדרט פתחי מיזוג אחוריים. יש לנו צמד יציאות של USB Type-C לטעינה של הטלפונים. משענת יד מרכזית עם מחזיקי כוסות, שמשות אחוריות מושחרות ותאורה מלמעלה אחורית. האווירה פה היא נעימה. אז גם כשיוצאים לדרך, מדובר באותה עתקה חביבה ומוכרת של הדגם היוצא. הדגם המחודש לא כולל איזה חידושים מתחת למכסה המנוע. אותו מנוע טורבו, 1.5 ליטר, 150 כוחות סוס ומומנט מרבי של 25.5 קגם. שודח לתיבת הילוכים אוטומטית כפולת מצמדים עם 7 הילוכים. שילוב המוצלח הזה הוא מוכר לנו מכמעט כל הדגמים של הקונצרן. אנחנו מאוד אוהבים את הנהיגה שלה, היא זריזה, תוצאה מעמידה ל-100 קמ"ש, אורכת 8.6 שניות, מהירות מרבית של 200, תנוחת הישיבה גבוהה, אחיזת הכביש גבוהה. שוב, לא מדובר פה באיזה רכב נמוך וספורטיבי, אבל יחסית לג'יפונים ניתן אפילו להפיק פה קצת הנאה מהנהיגה. נוחות הנסיעה היא קצת נוקשת, כמו בסיאט שמכוונים ל... קיול ספורטיבי קצת של הרכבים שלהם, בעיקר בתוך העיר, טיפ טיפה מרגישים יותר את המאמורות ממה שהיינו מצפים. בסעיף צריכת הדלק, את ימי המבחן אנחנו מסיימים 11.5 קילומטר לליטר בממוצע, שזה נתון נאה למדי. כמו של מבחן, סיאט אתקה פועלת היום בסגמנט הכי תחרותי בישראל והכי מבוקש בישראל, ובמחיר החל מ-143,900 שקל לגרסת הסטייל שנבחנת כאן, מדובר בסוג של, לא הייתי אומר מציאה, אבל בהחלט תמורה מצוינת לכסף. שאר הגרסאות, האקספיריאנס שעולה 20,000 שקל יותר, וה-FR שמוסיפה עוד 5,000 שקל על זה, כבר פועלות במחירים גבוהים יותר, עם תחרות הרבה יותר רחבה, ושם יהיה להם קצת יותר קשה להתחרות. כך או כך, סיאט אתקה הייתה מכונית מאוד מאוד מוצלחת, והדגם המחודש שלהם אפילו טוב עוד יותר.